של משה ברזני. המקום הזה מבחינתי הוא שדה הקרב האחרון של משה ומאיר שהחליטו לקחת את גורלם בידם ולא לאפשר לעצור הרביתי מבחינתי לעשות את, להוציא לפועל את מזימתם להרוג יהודים בעיר הקודשים שלנו. הסיפור של המשפחה הוא, אני חושב שהוא לא שונה מהרבה מאוד משפחות יהודיות שעלו לארץ. סבא שלי, חכם מורה ברזני, זיכרונו לברכה, בגיל 17 החליט שהוא עולה לארץ מחבל ערביל שבקורדיסטן, צפון עיראק, הגיע לעיראק, התחתן שם, הקים משפחה, חמישה ילדים, ובשלב מסוים כשהוא הבין שהפרנסה באה בשפע, והחיים נעשים קצת יותר קלים וטובים, אז הוא הבין שיש פה מעשה שטן שמונע ממנו להמשיך לארץ. עם אשתו, הסבתא שלי, עם חמישה ילדים, הבכור בן 13, הקטן בן שנה, הם עולים לארץ. ופה החיים לא בדיוק יאירו פנים לאף אחד. מלחמות, הם הגיעו ב-34, המצב היה פה מאוד מאוד קשה, מי שמכיר זוכר את התקופה. הערבים לא נתנו לחיות פה, הבריטים לא נתנו לחיות פה. ואף אחד לא עושה להם לא קבלת פנים, לא הייתה פה הסתדרות הציונית, ואף אחד לא שם שטיח, קיבל אותם בשדה התעופה. ועם החיים הקשים האלה הם התמודדו, כי לא הייתה להם ברירה. וכשהילדים הגיעו לגיל העשרה, הם מתוך חינוך ציוני דתי, פנימי עמוק, התגייסו להגן על הארץ, על העם. ומחייתם זה היה דבר שהוא טבעי ביותר. ורובם למעשה, חוץ מאמי, זכרונו לברכה, שזכתה להיוולד בארץ ב-38, למעשה, בצורה כזאת או אחרת, התגייסו ללחם. וכל אחד בתחום שלו, במסגרת הגיל שלו, פעל ועשה. אפילו הסבתא שלי בישלה דלק כדי להדביק את הכרוזים בבוקר שהבנים שלה היו מתפלחים מבית הכנסת עם התפילין על היד ורצים ומדביקים ברחובות ירושלים. משה, בחור צעיר, תמים, עשה קצת יותר. הוא במסגרת הלך השתתף בפעולות חבלה, מיגוש, הפגיעה ברכבת במלחה, הפיצוץ של נושא רכבת שם, ועוד כל מיני פעולות כאלה ואחרות. כשאת הפעולה האחרונה שלו הוא קיבל משימה אחרי שהוא הצליח לברוח ולהשתלק למעשה מאזור עוצר בית ישראל בירושלים, לצאת החוצה ליצור קשר עם החברים, ומפקד איזו חוליה שלו, התא שלו, נתן לו את המשימה מעכשיו לעכשיו. זה לא כמו שהיום עושים, פקודה, מבצע, שיטה, מסודר, עם מודיעין. הוא נתפס עם האימון בכיס. בהתחלה הוא לא הודע שהוא איש מחתרת, יותר מאוחר הוא הודע שהוא איש לח"י, והסיפור התגלגל במשפט שערך שעה וחצי. הבריטים הצלנו אותו למוות. בכלא הוא נפגש עם מאיר פיינשטיין, הסיפור מוכר, מאיר ישב תקופה לפניו, הוא נתפס באוקטובר 46, אוקטובר, בפעולה בתחנת הרכבת, ושם הם החליטו להוציא את הפעולה הזאת של תמות נפשי פלישתים, לבצע אותה. חברים, כמו שאתם בטח שמעתם פה, הכינו להם את הרימון המאולתר, זוג רימונים, והסיפור התגלגל כמו שאנחנו מכירים. הרבה, אני שומע פה, גם בהברכה וגם קורא על המקרה הזה, על זה שהם חסו על חייו של הרב יעקב גולדמן בצה"ל. אני חושב שכל אסיר שהיה יושב במצב שלהם והיה צריך לקבל החלטה, היה חס על חייו של הרב. זה באמת לא החלטה קשה. אני חושב שפה צריך להדגיש דווקא את הנושא הזה של הכרת הטוב. היה סוהר שהיה עליהם אנושי, התייחס אליהם באנושיות, הביא להם סיגריות, דיבר איתם יפה, והם החליטו פשוט לא להרוג אותו.
היום אנחנו יודעים שכל מי שמנסה להילחם בנו כמדינה, כדת, כלאום, מנסה כמה שיותר לפגוע בצד הרך, לא בצבא, לא בשירותי הביטחון, אלא באזרחים הפשוטים, ולא משנה, הוא בן שנה או כן בן 90. ניקח עוד אחד או עשרה ונראה להם מה זה. ההחלטה שלהם הייתה יכולה להיות מאוד פשוטה, להרוג את אחד מהאויבים שלהם, כמות נפשי עם פלישתי אחד. אבל הם לא עשו את זה. למה? כי הייתה בהם הכרת הטוב. למרות שהוא היה נציג האויב, הוא קיבל מהם מתנה. והם ביקשו ממנו, אחר כך הם רוצים להתייחד לפני שבאים, לקחת אותם, אם הוא יכול רגע לעמוד במסדרון עד שהם יגמרו להתפלל. וזה מה שהוא עשה. והם חסו על חייו. ואליעזר, שבריא תכף יעמוד ויספר את הסיפור של התנ"ך הזה, מראה שהצוואה שלו למשפחה הייתה להחזיר את הספר למשפחה. הם גמלו בחזרה, והוא הבין עד סוף ימיו שא' הם הצילו את חייו, והם גמלו לו על היחס הטוב שהוא נתן להם. ואני חושב שזו נקודה שהיא לא כל כך פשוטה. הנושא הזה של הכרת הטוב בזמן מלחמה הוא נקודה שצריכים להבין אותה. הם לא היו רוצחים, הם לא היו פושעים, וזו הסיבה שהם גם לא חתמו על חנינה. הם תמיד באו ואמרו, אנחנו לא פושעים, אנחנו לא נבקש חנינה מאף אחד, אנחנו חיילים, נפלנו בשבי, וזה היחס שאנחנו צריכים לקבל. ועצם העובדה שהיום אנחנו במקום הזה, מחרתיים יהיה פה טקס גדול, תהיה עלייה להר המנוחות, בא להגיד שאנחנו לא שוכחים, לא אותם כלוחמים ולא אותם כבני אדם, שברגע האחרון של החיים שלהם, בקרב האחרון של דוד נצור, הם לא שכחו את העובדה שהם בני אדם, והם לא אהבו אדם שלפי דעתם לא היה מגיע לו למות. ואני חושב שזאת הנקודה שאני לוקח איתי בעיקר מהמקרה הזה. ושוב אני מודה לכם על זה שהגעתם היום. תודה רבה.